הילד הרוקד, כתבה ריקי זקן. ילד בא לרקוד מול ים, לא אכפת לו שמסתכלים עליו כולם. ילד בא לרקוד מול ים, בשבילו היום יום דבש מתוק, ורק רוצה הוא לרקוד ולצחוק. אל הים נרד, נראה את הילד הרוקד. כיף לו ושמח, גם לבד, גם עם אורח. הילד חברותי, אך אינו רוצה לדבר. הוא הגיע היום רק לרקוד מול ים, ולא יותר.